פאשן ישראל, הגענו היום לאירוע השקה 417, ואני פוגשת את סנדרה המהממת. טוב, לא, גם לא, אין צורך להציג אותה, אבל בכל זאת, מה שלומך? מצוין, תודה, מה שלומך? בסדר, תראי, זה לא מובן מאליו להגיע ולפרגן למותג שעולה. קודם כל זה כן מובן מאליו מבחינתי, זה לא רק לפרגן, זה באמת גם להיות מעודכנים בכל מה שמתרחש בעולם הביוטי ובעולם האופנה שקיים כאן אצלנו. וכמובן אירה שהיא פרזנטורית מדהימה ואני מאוד מעריכה את הסטייל שלה ואת העשייה שלה. אז ככה זה, מבחינתי זה כן מובן מאליו. אז מה את כן יודעת על המותג הזה? אני יודעת שאני מאוד אוהבת את הבושם שלהם, אני יודעת שאירה הרכיבה לנו קופסת ביוטי מיוחדת, וכמו שאמרתי, אני מאוד סומכת על הטעם האישי של אירה, אז אני כבר סקרנית להתנסות ולראות מה יש בקופסה. טוב, לאחרונה את בעצמך השקת מותג חדש, בוא תספרי לנו על המותג שלך, וקודם כל המון המון בהצלחה. תודה רבה, בהחלט מאוד מרגש, אחרי כל כך הרבה שנים של עשייה בעולם האופנה והביוטי, בטלוויזיה ועם כל מיני שיתופי פעולה. סוף סוף ילדתי את המותג שלי, שנושא את שמי, סנדרה רינגלר הרסטייל בי אקו, בשותפות עם אקו, מספרה בתל אביב, מספרה... שותפים מדהימים, מספרה מאוד מקצועית, והרעיון היה באמת, קודם כל זה נבע מצורך שלי, שאני עושה אאוטינג לעניין, לכל התחום הזה של פתרונות שיער, תוספות שיער. ואני באה ואומרת, כן, אנחנו כולנו, או חלקנו משתמשות בזה, זה טרנד שהולך ותופס תאוצה, אני עושה אאוטינג לכל הנושא הזה, ואני מביאה מוצר הכי פרימיום, מטריד את האריזות, את המיתוג, אבל בעיקר המוצר, אני מציעה שיער טבעי, איכותי, 100% טבעי, שזה משהו שהיום לקוחה מגיעה למספרה, היא לא באמת יודעת איזה שיער שמים לה. ופה אני נותנת בית ואחריות מלאה וביטחון שאת מקבלת שיער הכי איכותי ברמה הכי גבוהה שיש בעולם. תראי, באמת בארץ, בכלל גם בעולם, יש באמת המון תעשייה סביב העניין הזה. נכון. כמה דייקת את עצמך להביא את זה לתוצאה טובה כזאת? אז באמת היה לי חשוב מאוד, אני עבדתי על זה שנתיים. שנתיים של עבודה. זה מרגיש לי גם במיוחד בשיער בלונדיני, נכון? לא רק. כל הרעיון הוא בעצם שאנחנו מציעים פתרון שיער, זה שזה custom made. לכל אישה צריך להתאים את השיער למרקם שלה, קודם כל לחלום שלה. כי הרעיון הוא שאת יכולה בעצם להגשים כל חלום. ואין באמת שום סיבה היום שאישה תסתובב עם דלילות בשיער, מקדימה או מאחורה. יש פתרונות. אבל הרעיון של הדיוק הוא באמת לעשות את זה custom made ולהתאים לכל אחת בדיוק את הגוון, את המרקם וכמובן את האורך והתספורת שמתאימים לה. אז בלונד או לא בלונד? לא, בלונד דווקא הוא יותר קשה להשגה. נכון. הבלונד הוא יותר קשה להשגה, למרות שרוב השיער שלנו שאנחנו מייבאים מגיע מברית המועצות. אבל עדיין, מן הסתם, שיער בלונד יותר קשה להשגה. בארץ יש אבל הרבה יותר ביקוש לשיער גלי ולשיער כהה. ואנחנו גם מגוונים את השיער, זאת אומרת, לוקחים את הקוקו, מה שנקרא raw, כמו שהוא, ואז אנחנו יכולים לגוון ולהתאים אותו ללקוחה. אני חייבת לשאול, זה כאילו, יודעת, שאלה מולידה עוד שאלה. יצא לך להסתכל מה קורה בעולם בתחום הזה? איזו שאלה, התחום הזה מאוד מתפתח בעולם, זה טרנד עולמי. לצד הנושא של התאמה ומראה של שיער טבעי, כמו שאני, טבעי, את יודעת, אני בלונדינית, אבל כל התחזוקה שמשתמעת מכך. יש כמובן את הטרנד המטורף של הפאות ושל שיער שהוא אקסטרימי, והיום בגלל באמת עידן הרשתות החברתיות והמהירות הזאת שאנחנו כל הזמן רוצות להשתנות, אז יש גם כמובן ביקוש מטורף לפאות. ואת יכולה להיות יום אחד עם קרה, ויום אחד עם שיער עד הישבן, ויום אחד... נכון. עניתי שתי פאות. יפה, תתחדשי, אז את מאוד fashion forward. ובא לי כזה פתאום... תגידי. ובא לי פתאום כזה קרה. את מדברת איתי ככה ואת לא מראה לי את השיער. זה שלך? וואו. אוקיי, אז תדעי לך שזה נכס. זהו, אבל לפעמים בא לך, באמת. להיות בלונדינית, להיות עם קרה, אז קניתי פאות. בדיוק, זה מדליק. האמת שזה סטייל סטייטמנט, זה העולם הולך לשם חד משמעית. אנחנו נראה יותר ויותר. בנות מובילות דעה ומן הסתם גם בהמשך נשים פאשניסטות כמו עדן פינס שלנו שעושה את זה כל כך מגניב וזה כל כך מרענן וזה כל כך
זה כמו אקססורי. נכון. לכן גם עשיתי את כל המיתוג של הקולבים והתליה, כי אני ממש מתייחסת אל השיער כמו אל אקססורי, שאפשר באמת להשתדרג איתו, וגם להשתנות ולגוון. טוב, מי כמוך יודעת, שיער מושלם, מביא גם רצון להתלבש יפה. בואי תספרי לנו קצת על הלבוש שלך, ואני ואת, היה לנו איזה סמול טוק כזה על הווינטג'. על הווינטג', קודם כל, אני מאוד אוהבת השמלה שלך, שמלה מהממת. מה זה בושה כזה, פיין כזאת. תודה רבה. אני גם מאוד אוהבת אופנת וינטג'. מה שאני אוהבת מאוד בווינטג' זה שיש לך פיס שהוא אחד, והוא שלך, והוא ייחודי, ויש לו סיפור, ויש לו היסטוריה, ויש לו עבר, בכלל, אופנה זה סיפור. נכון. אופנה זה הרבה יותר מבד או בגד. אופנה זה סיפור שאתה מספר על עצמך, ואותי זה מן הסתם מרגש, זה המקצוע שלי. אז זהו, אני מאוד תומכת באופנה ישראלית. אני עושה את זה הרבה מאוד זמן, בעיקר בקורונה. כן, אנחנו אפילו הספקנו לקלוט את זירה שמעצבת תיקים. זה אהבה, כאילו ישר. אני מאוד אוהבת גם לחשוף אופנה ישראלית וגם לתמוך באופנה ישראלית. אני חושבת שיש לנו אופנה מדהימה כאן בארץ שלנו. המון כישרון, המון מגוון. יש באמת, אנחנו מדינה, אנחנו רואים את זה גם בקולינריה אגב. שאנחנו מדינה צעירה ומאוד מאוד מפותחת ו-open minded. יש פה המון באמת וייב צעיר ואנחנו פתוחים מאוד לעולם הגלובלי מן הסתם, אבל יש פה המון יצירה והמון כישרון ואני מאוד אוהבת אופנה ישראל. לסיום, ספוילרים, דברים חדשים, איך זהו, עכשיו עבר הצעיר. דברים חדשים, יש לי עסק שלי ואני הולכת עכשיו רק להתפתח עוד ועוד לעוד כיוונים ועוד אפיקים, זה רק עושה לי חשק, אני באמת נתתי לעצמי מתנה לגיל 50. את הבייבי שלי, את העסק שלי, ואני מאוד מקווה להתפתח גם בתחום תוספות השיער ובעוד תחומים. טוב, רק כדי לדייק, אם אני רוצה עכשיו להגיע למוצרים שלך, מה אני צריכה לעשות? אז שאלה מקסימה. קודם כל יש את המספרה אייקו בירמיהו 3 בתל אביב, שם את הלקוחה מגיעה כדי לקבל ייעוץ אישי. אני מאוד ממליצה.